ויחרד כל העם, שמחת תורה היא שם, קורבנות, חטופים, טילים עפים. בבתי הכנסת יהודים מצטופפים, אלפים מגורשים מן הבתים, רבים ביד מעטים. יהודי רועד, איך אתמודד עם הצרה? הרבה כאב עובר בלב מאז שזה קרה. עם שלם לא מתעלם, יהודים עסוקים בחשבון נפש. תהילים מול טילים, יהודים שופכים הרבה דמעות של רגש. המונים ממש פונים, שווים אל השם עם הרבה תעוזה. אחים טועים, מתרוממים, באים לרכוש טלית, תפילין ומזוזה. ביהדות רוצים הם אחיזה. כשעם ישראל בצער, מהשמחת תורה הכל התבלבל. אך יהודי דואג ומאמין, מתאמץ בימי הדין לאסוף זכויות בעד עם ישראל. חכמינו מספרים כי בימי מרדכי והמן ניצלו בזכות תינוקות של בית רבן. 22,000 תלמידים למדו אצל מרדכי, זעקו אל השם אדמוסי, אדמוסי. רק בזכות שנשמעה מכל פינה, כשהמתח היה נורא והיום, הילדים הללו פעלו, התפילות התקבלו. ואל תירא מפחד פתאום, גם עכשיו כשהכל מונח על כף המאזניים, דם ישראל נשפך כמים. נזכר כולם באותם הימים ובאותו הזמן, נאמץ את תינוקות של בית רבן. ילדים בכל פינה צמאים לתורה ותבונה, אך מי דואג להם בלב נרגש וחם? הרב שטיינמן הגרון אמר כל כך נכון, אלו הם הילדים של בורא עולם. בכל פינה נידחת כתובת של תלמיד נלקחת, קרן ההסעות באים ואוספים אותם. עם הרבה נשמה, עם חיוך, נקשרים הם אל מוסדות החינוך, כך דואגים לילדים של בורא עולם. אוי לך תך אחריי במדבר, בתוך ים הדמעות והצער. רק תינוקות אלו ענקים מכל חטא ואבון,
יצילו את עם ישראל מהאבדון. בתוך ים הגזרות והסבל של עם ישראל, כל ילד יהודי יעמוד ויתפלל, מעומק ליבו יברך, יתפלל על נדיבי ים שדואגים לילדים של בורא עולם. בשערי שמיים פסח ויוצר לכל התוילונו סיפתח, כך זוכים לנפלאות, להינצל מגזירות קשות, כל התומכים בקרן ההסעות. ושערי שמיים יצח ויוצר לכל התוים לנו סיפתח, כך זוכים לנפלאות, להינצל מגזירות קשות, כל התומכים